היום אני הולך להכין מתכונים שהגיעו למיליונים של צפיות, אבל שימו לב, יש קאץ'. אני הולך להכין מנת פתיחה, מנה עיקרית ושני קינוחים, ומי שהולכים איתם את זה זה שני בני דודים שלי. אבל מה חשבתם, שזה יהיה קל? כל מאכל שאני הולך להכין הולך להיות מורכב בגג משלושה מרכיבים. חברים יקרים, שימו לב, בסוף הסרטון הם הולכים לתת דירוג לכל מנה שאני הולך לעשות, ואם הדירוג הממוצע שלי יצא 8, אני הולך לגלות לכם סוד, משהו ענק שאני סוחב איתי המון המון זמן. אז בואו נקווה שהציון הממוצע שלי יהיה מעל 8. עכשיו אתם הולכים לגלות בזמן אמת האם אני באמת יודע לבשל. אז הבני דודים שלי הם בערך בגילי 16, מה שהם אוהבים בדרך כלל זה שוקולד ומטוגן. אז עכשיו אני אחפש קצת באינטרנט מתכונים, ואני אחזור לכם עם התשובות. טוב, אז חברים, אחרי משהו כמו חצי שעה של חיפושים, המנה הראשונה הולכת להיות מנה שהיא סלט. סלט מאוד פשוט, סלט מלפפונים. המנה השנייה, זה משהו שאי אפשר ליפול איתו. אני הולך לעשות להם מלאוח פיצה משלושה מרכיבים. גם מלאוח וגם פיצה נשמע לי טוב. ובגזרת הקינוחים, בן דוד שלי עידו עם המשקפיים, הוא מאוד מאוד אוהב אוריו. והבן דוד השני שלי אורי מאוד אוהב שוקולד. אז מה שאני הולך לעשות זה שני דברים. אני הולך להכין קורסון מטורטיה, כמובן, משלושה מרכיבים. והקינוח השני, שימו לב, גם אוריו וגם שוקולד. גת אוריו סופר חמה, מעל אני אשים מלא מלא שוקולד. וזהו חברים, בוא נלך לסופר. לא יודע למה, יש לי תחושות טובות, יאללה. טוב חברים, אז עכשיו אני בדרך לסופר, ואני די מתרגש לומר שזה הוולוג הרשמי הראשון שעשיתי בחיים. חברים, תזכרו את זה, זה הוולוג הראשון שעשיתי. טוב, יאללה, בלי חפירות, בואו לסופר. טוב, הגענו לסופר. טוב, אז חברים, הבאנו עגלה, בואו נלך לקצור את זה. צריך מלאוח, אז מצאתי פה כמה מלאוחים, בואו נראה כמה זה עולה. וואו, תשמעו, זה עולה 20 שקל, ציפיתי לי בהרבה יותר. טוב, יש לנו מלאוח, עכשיו חסר מלפפונים. עכשיו ניקח כמה מלפפונים, כמה לקחת? 4? טוב, חברים, לסעת, אני צריך שמיר, זה בעצם הכוכב שלנו. אז יש לנו פה שמיר, עולה 7 שקל. חברים, עכשיו אני שמח לומר שסיימנו, בואו נלך לבשל. טוב, עכשיו אני מתחיל לבשל, אבל לפני זה אני אציג לכם את השופטים שלנו. אז זה עידו, בוא אליי עידו. זה עידו. במשפט אחד תציג את עצמך. בן כמה אתה? מאיפה אתה? קוראים לי דומניסקי, אני מיבנה וריצון, ואני בן 16. אוקיי, ועכשיו אורי? אני אורי, אני בן 16, אני מיבנה, נסע כדורסל, וסיום נושב. טוב חברים, אלה הולכים להיות השופטים שלנו, ועכשיו אני מתחיל לבשל. אתם יכולים ללכת הבאה. עכשיו נתחיל עם המנה הראשונה, זה בעצם הולך להיות סלט מלפפונים ברוטב של יוגורט יווני. עכשיו שימו לב, את המלפפונים אנחנו חותכים בצורה קצת מוזרה. אגב, זה מתכון שמישהי מאירופה עשתה, וזה הגיע למשהו כמו 10 מיליון צפיות. ואיך אנחנו חותכים את המלפפון? שימו לב. אנחנו הולכים לעשות את זה בצורה הזאת. הולכים לקלף אותו ממש לפרוסות דקות, כמו שאתם רואים. טוב, עכשיו נסיים לקלף את המלפפונים בזהירות. טוב, עכשיו ניקח את כל המלפפונים, שימו לב איזה דק ומגניב זה, ונשים אותם בקערה, ממש ככה. אגב, שתדעו חברים, במטבח מאוד מאוד חשוב סדר. לפני שנה לא הייתי אפילו יודע להכין חביתה, והנה תראו, היום אני עושה בני דודים שלי סלט, אז כן, זה התקדמות. יש לנו מלפפונים, עכשיו אנחנו שמים בעצם את הרוטב, אנחנו לוקחים יוגורט יווני, שתי כפות, תראו איזה מרקם, ממש כמו גלידה. עד ושתיים. עכשיו אנחנו הולכים בעצם לערבב את זה. ממש לערבב את זה בעדינות. עכשיו חברים, הסוד של המתכון הזה זה בעצם עלי שומר. הם נותנים בעצם את הטעם. אז עכשיו נקטוף כמה עלי שומר קטנים. נשים את זה ממש בקטנה. לא יותר מדי שלא ישתלט על הטעם. חברים, ערבוב קל וזה מוכן. אם אתם שואלים אותי, אני חושב שזה המנה שהם הכי פחות יאהבו. בואו נקבל איזה ציון 6 כזה, 5. יאללה, מבחינתי אפשר להגיש. חברים, יש לנו פה סלט מלפפונים. יש פה יוגורט יווני וקצת עלי שמיר לטיבול. שיהיה לכם בתיאבון. סבבה. אני לא רואה שיש דרך אחרת להציג את זה, זה סבבה. זה לא, אין פה יותר מדי מה להסביר, זה דנון שמי וזה מלפפון. כן, בכלל זה טעים. טוב, עכשיו למנה העיקרית, אני הולך להכין מלאוח פיצה. אז יש לנו בעצם מלאוח, הוא כבר מופשר מראש. אנחנו שמים את המלאוח, ואנחנו רוצים טיפה להרחיב אותו, אז אם הארוך, קצת נרחיב אותו. שימו לב שאם המלאוח קפוא, אז אי אפשר לעבוד איתו, אז תפשירו אותו לפני שאתם מתחילים. עכשיו, מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים להם עכשיו קטע, הם לא יודעים מזה. אנחנו הולכים לשים גבינה בדפנות, אוקיי? ממש בדפנות של המלאוח, פה מסביב. ואנחנו הולכים לסגור את זה לקשה. שימו לב שאתם לא שמים יותר מדי. עכשיו חברים, אנחנו בעצם סוגרים את זה לקשה. ממש ככה. עושה את זה ככה יפה כזה. לא צריך יותר מדי להתאמץ, באמת, זה לא מסובך. אגב, תוך כדי אני רוצה לדבר איתכם על נושא שהוא מאוד חשוב לי. דבר ראשון, הרבה מאוד אנשים חושבים שסבתא שלי מבשלת בסרטונים. אז שתדעו שמה שקורה בפועל, בעבר היו סרטונים שבאמת סבתא שלי בישלה עם כפפות. והסיבה שזה קרה, כי אין מי שיצלם אותי, אז אני מעדיף לבוא ולצלם את סבתא שלי בשביל שזה יצא טוב. אגב, היום אני מצלם את עצמי בעזרת חצובה, אז זה לא קורה. ועוד משהו שאני רוצה להגיד, המון המון ביקורות לגבי הסרטון הזה שאמרתי שאני לא מעלה מסעדות שלא טעים לי בהן. חברים, אני רוצה להגיד לכם משהו, כרגע הפרנסה בארץ ישראל היא לא במצב הכי טוב שלה. זאת אומרת, שאם לא טעים לי, אני מעדיף לבוא לבעלים, להגיד לו באישית הביקורת, ולא ללכת ולהפיץ את זה לכולם. זה יכול לגרום להרבה השפעה. מעדיף שלא להיכנס למקום הזה. חברים, עכשיו לרוטב עגבניות של הפיצה שלנו. נשים בנדיבות. אני מאוד אוהב רוטב עגבניות על פיצה, אז נשים ככה בנדיבות. אני חושב שזה מנה שמאוד מאוד תצליח. אני חושב ששניהם מאוד מאוד אוהבים פיצה. אני יודע שעידו מאוד מאוד אוהב גבינה צהובה. אני חושב שהציון שלי מעידו יהיה מאוד גבוה, אז אשים הרבה גבינה צהובה. טוב חברים, עכשיו נכניס את התנור ל-20 דקות. יש לי תחושה טובה.
טוב חברים, המנה העיקרית בידיי, אני ממש מבסוט מהתוצאה, ובואו נראה מה הם אומרים. טוב חברים יקרים, פיצה מלאווח, זו המנה העיקרית שיהיה לכם בתיאבון, משלושה מרכיבים, אני חושב שתאהבו. זה בערך טעים, זה עשתים עוד טיפה גבינה בה למעלה, אבל בכל השאר זה ממש ממש חיים. אני טעים, אבל אני מחזק את הטענה שלו. כן, יש פה יותר מדי רסק. טוב חברים, מה שראיתי מהחלון, אני חושב שהם אהבו את המלאווח פיצה, נקווה לטוב. טוב וחברים, עכשיו נעבור לקינוח. אז הייתי צריך לבחור או קרואסון מטורטיה או קינוח של אוריאו. בגלל שאין לנו תאורה, ובעצם בבית של סבתא שלי אין לי תאורה אקסטרה, ואני רוצה איכות גבוהה. אז בחרתי בקינוח אוריאו, כי אני יודע שאורי ועידו מאוד אוהבים שוקולד ואוריאו. וזה מנה מנצחת ובא לי לנצח. אז אני הולך לעשות קינוח מאוריאו. מי שעוקב אחריי כבר ראה את המתכון הזה. אז בואו נתחיל. אז לוקחים בעצם 28 עוגיות אוריאו. נפתח את זה, איזה מספק זה, אימא לך. נשים 28 עוגיות אוריאו בקערה. תימו לב איזה כמות מטורפת זו, קופסה וחצי. עכשיו אני הולך בעצם לטחון את זה ונמשיך לשלבים הבאים. עכשיו אני הולך לשים את זה במיקסר, אם אתם רוצים לטחון את האורי אפשר גם ביחד עם כוס, לא חייב מיקסר, אבל זה יותר מקצועי ככה, אז אני אעשה ככה. אז עכשיו אנחנו שמים הכל במיקסר. ועכשיו נשים את כל האורי הטחון בתוך קערה, ונשים כוס של חלב וכפית אבקת אפייה. אגב, זה המתכון הכי טעים אולי שעשיתי אי פעם, שתדעו. בואו נערבב את זה. טוב חברים, זה הגיע בדיוק למרקם שרציתי, מרקם כזה סוג של עיסתי כזה, ועכשיו אנחנו הולכים לאפות את זה. טוב, התבנית משומנת, עכשיו נכניס את התבנית. טוב חברים, עכשיו הקינוח נכנס לתנור ל-20 דקות, אני חושב שהם מאוד מאוד יאהבו את זה, וזהו, נקווה שאני אצליח. טוב חברים, אני מקווה שזה יצא טוב, זה נראה חמוד, זה לא נראה לי יצא משהו, נראה לי שדי פישלתי בזה. עכשיו בואו נבדוק אם נצליח להפוך את זה וזה לא יתפרק. אז עכשיו הרגע הגורלי. מוכנים לזה? 3, 4. וואו! וואו אחי, איזה פוקס. עכשיו אני הולך לשים מלא שוקולד מומס ואני הולך להגיש להם ובואו נראה אם הגעתי לציון 8. טוב, זה לא יצא כל כך פוטוגני, אבל אני יודע שזה מאוד מאוד טעים, ועכשיו אני הולך להגיש להם ונקווה שיהיה טוב. וואי, זה ממש טעים. הרגיש לי כמו סופלה לרגע, בגלל שזה חם ובגלל כאילו השוקולד מלמעלה, וכאילו זה ממש טעים. ועכשיו לציון של המנה הראשונה. הציון שלי למנה פתיחה הוא 5 מתוך 10. לא כל כך אהבתי את המנה, לדעתי היה אפשר להוסיף עוד טיפה יוגורט. זה היה ממש יחסית יבש. הציון שלי הוא 4 מתוך 10. אני לא אוהב יוגורט, אני לא אוהב את הסילוב ביניהם. ועכשיו נעבור לציון של המנה העיקרית. הציון שהבאתי במנה העיקרית הוא 8.5 מתוך 10. ממש אהבתי את המנה, אבל מה שטיפה הפריע לי שהיה יותר מדי רסק עגבניות. מה טיפה פחות, זה ממש טעים. הציון שלי המנה הוא 8 מתוך 10, כי היה חסר קרינה. נעבור לציון של הקינוח. הציון שהבאתי הקינוח הוא 10 מתוך 10, זה היה ממש טעים, אמרתי כבר מקודם, אין לי מה להוסיף לזה, זה היה ממש ממש טעים. הציון שהבאתי המנה הוא 10 מתוך 10, לא היה חסר בכלום אני חושב. טוב חברים, הגענו לשלב ההכרעה, יש לי פה מחשבון, ועכשיו אני הולך לחשב את הציון הממוצע, ואם נעבור את 8, אני הולך לספר לכם את הסוד שאני רוצה לספר לכם המון המון זמן. אז עכשיו אני הולך לחשב את זה, אני לא יודע מה לעשות. הציון הממוצע שיצא זה משהו כמו 7.6. זה מתחת ל-8, ואני בן אדם ספורטיבי. בגלל שלא עברנו את 8, אז כעיקרון אני לא יכול לספר את הסוד. אז החלטתי שזה מה שנעשה. אני נשאר עם הספורט, ועוד שבוע מהיום עולה לסרטון. אם נגיע בשבוע הקרוב ל-170 אלף עוקבים, לא משנה מה יהיה שם, אני הולך לספר לכם את הסוד. אז חברים יקרים, כל מה שאתם צריכים לעשות, זה לצאת מהמסך הגדול, לשים עוקב. אם נגיע עד שבוע הבא ל-170 אלף עוקבים, אני הולך לספר לכם את הסוד שלי. וזהו, זה הסרטון להיום. תודה רבה על הכל, אוהב אתכם.